זהו סיפורן של שתי ערים עתיקות והעצים שקבעו את עתידן. ב-3000 לפני הספירה, אוכלוסיית אורוק הייתה צפופה יותר מזו של העיר ניו יורק כיום. הבירה הצפופה הזו נדרשה כל הזמן להרחיב את מערכת ההשקיה שלה כדי להזין אוכלוסייה גדלה. 2500 שנה מאוחר יותר, בסרי לנקה, לעיר אנורה דפורה, הייתה בעיה דומה. גם היא גדלה בהתמדה, וכמו אורוק, היא הסתמכה מאוד על מערכת השקיה מורכבת. כשאורוק גדלה, החקלאים שלה החלו לחטוב עצים כדי לפנות מקום ליבולים נוספים. באנורה דפורה עם זאת, העצים היו קדושים. העיר שלהם נכלסה נצר של עץ הבודהי, תחתיו נאמר שבודה עצמו קיבל את ההערה שלו. האמונה הדתית הכבידה על גרזני העיקרים, ואפילו גרמה לעיר לשתול עצים נוספים בפארקים עירוניים. תחילה ההתרחבות של אורוק עבדה טוב, אבל ללא עצים שיסננו את אספקת המים שלהם, מערכת ההשקיה של אורוק הזדהמה. המים שהתאדו השאירו משקעי מינרלים שהפכו את האדמה למליחה מדי לחקלאות. בניגוד אליהם, מערכת ההשקיה של אנורה דפורה תוכננה לפעול בהרמוניה עם היער שמסביב. אוכלוסיית העיר שלהם גדלה לבסוף לפי 2 מזו של אורוק, והיום אנורה דפורה עדיין מטפלת בעץ שנשתל יותר מ2000 שנה קודם לכן. אנחנו אולי חושבים על הטבע כמנותק מהמרחבים העירוניים שלנו, אבל עצים תמיד היו מרכיב חיוני לערים מצליחות. עצים משמשים ספוג טבעי, שסופג מי נגר משיטפונות לפני שהם משחררים אותם חזרה לאטמוספירה. רשת השורשים שלהם מונעת מפולות בוץ, בעודה מאפשרת לאדמה לשמור על המים ולסנן רעלנים. שורשים עוזרים למנוע הצפות, בעודה מפחיתים את הצורך בניקוז ובמפעלי טיפול במים. העלים הנקבוביים שלהם מתארים את האוויר על ידי לכידת פחמן ומזהמים אחרים, מה שהופך אותם לחיוניים במאבק נגד שינויי האקלים. האנושות גילתה את יתרונות העצים במשך מאות שנים, אבל עצים אינם חיוניים רק לבריאות של תשתית העיר. הם ממלאים תפקיד חיוני גם בבריאות האזרחים. בשנות ה-70 של המאה ה-19, במנהטן היו מעט עצים מחוץ לפארקים של העיר. ללא עצים המספקים צל, הבניינים ספגו עד פי 9 יותר קרינת שמש במהלך גלי החום הקטלניים בקיץ. בשילוב עם התברואה הגרועה של אותה התקופה, החום המעיק הפך את העיר לחר צמיחה לחיידקים כמו חולרה. בהונג קונג המודרנית, גורדי שחקים גבוהים ותשתית תת-קרקעית מקשים על גידול צמחים. זה מחמיר את איכות האוויר המסוכנת בעיר, שיכולה לגרום לדלקת סימפונות ולירידה בתפקוד הריאות. עצים משפיעים גם על הבריאות הנפשית שלנו. מחקרים מראים שעלווה ירוקה משפרת את טווח הקשב ומפחיתה דחק. הם אפילו הראו שחולים בבתי חולים עם נוף של לבנים מחלימים לאט יותר מאלו עם נוף של עצים. למרבה המזל, הרבה ערים מלאות נופים כאלה, וזה לא במקרה. כבר מתחילת המאה ה-18, מתכנני ערים החלו לאמץ את החשיבות של עצים עירוניים. ב-1733, קולונל ג'יימס אוגלטורפ תכנן את העיר סוואנה בג'ורג'יה, כך שאף שכונה לא תהיה פחות מ2 דקות הליכה מפארק. אחרי מלחמת העולם השנייה, קופנהגן כיוונה את כל הפיתוח החדש ל5 עורקים. כולם נמצאים בין פארקים. המתווה הזה הגביר את עמידות העיר לזיהום אוויר ואסונות טבע. ועצים עירוניים מועילים לא רק לאנשים. פארק היער של פורטלנד שומר על המגוון הביולוגי של האזור, מה שהופך את העיר לבית לצמחים מקומיים מגוונים, 112 מיני ציפורים ו62 מינים של יונקים. אף עיר אינה מחויבת יותר לעצים מסינגפור. מאז 1967 הממשל בסינגפור שתל יותר מ-1.2 מיליון עצים, כולל בגנים אנכיים בגובה 50 מטרים, שנקראים סופר עצים. המבנים האלה מקיימים את עצמם ואת החממות הסמוכות עם אנרגיה סולרית ומי גשם אגורים. עצים וצמחייה מכסים כרגע יותר מ-50% מהקרקע בסינגפור, מפחיתים את הצורך במיזוג אוויר ומעודדים תחבורה עם זיהום אוויר נמוך. עד 2050, הערכה היא שיותר מ-65% מאוכלוסיית העולם יחיו בערים. מתכנני ערים יכולים להניח יסודות ידידותיים לסביבה, אבל התושבים שחיים ביערות העירוניים האלה הם אלה שצריכים להפוך אותם למקלט לא רק לבני האדם.
להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים והישארו סקרנים.